יממה עצימה במלחמה בטרור ברחבי יהודה ושומרון. 5 מחבלים חוסלו, 21 נעצרו במהלך הלילה בכמה מוקדים של פעילות במקביל. זה תיעוד של לוחמי הימ"ס במחנה בלטה בשכם. וכך זה נראה מעיניהם של לוחמי יחידת המסתערבים של מג"ב היום. במהלך ההגעה ליד אנחנו מזהים בחור מחזיק אקדח בידו, מנסה למצוא כוחות בצד המקביל שלנו ולראות עליהם. אני והלוחם שאיתי מאחוריי נותנים אש למרכז מסה, המחבל נופל. קרבות פנים אל פנים עם מחבלים חמושים כמו בעזה, הלוחמים מחסלים בהצלחה 3 מחבלים, בהם מפקד הגדוד במחנה, ופוגעים בעוד 7, כמה מהם במצב קשה מאוד. אין נפגעים לכוחותיהם. סמוך לחצות, מגיעה חוליית מחבלים אל עבר מרחב מעבר ניצני עוז, כדי לבצע פיגוע ירי חמור נגד כוחות הביטחון ואזרחים בקו התפר, ואולי אפילו כדי לחדור לאחד מהיישובים. מערב של לוחמים מגדוד 636 מבחין בהם, פותח באש, תסל 2 ופוגע באחד נוסף שנמלט מהמקום. האירוע מסתיים בנס בלי נפגעים. אש, אש, אש! והרחק משם, בשעות הלילה המאוחרות, החלה פעילות בעיר קלקיליה, שנמשכה עד לשעות הבוקר המאוחרות. פעילות משותפת של צה"ל ושב"כ הובילה לתפיסת אמצעי לחימה, מטעני נפץ וגם למעצר מחבלים. רחב קלקיליה הסמוכה לטול כרם, ובעיקר ליישובים על כביש 6, הפך בזמן האחרון להיות עוד מוקד טרור מאיים, ובמערכת הביטחון פועלים לסכל את התעצמות האיום ממנו. ביקרתי הבוקר בגזרת התפר המערבית של אזור ג'נין וטול כרם. במהלך הביקור עלה הצורך בכך שיהיו פה כוחות התערבות מהירים, בעלי יכולות, הנשענים על אנשים שהם אנשי היישוב, בוגרי היחידות הקרביות של צה"ל. אנחנו נדע לצייד אותם, לאמן אותם. חזית יהודה ושומרון נפיצה מאוד. המאמץ לכתוש את ארגוני הטרור שמנסים להרים ראש שם אינו פוסק לרגע.